הגמרא אומרת שאחד הדברים הנפלאים שיש לאדם בעולם זה המלבושים שלו, הבגדים. בגד של האדם מכבד את האדם. אני לא צריך לספר לכם את זה היום, שאנשים קונים חולצה ב-1,000, נעליים ב-3,000. אני לא יודע כבר בכמה הם צריכים לשלם על אוטו לפי זה. הם צריכים לקנות בית ב-100 מיליון. אם הוא קונה נעליים ב-3,000 שקל, כנראה הבית צריך לעלות 100 מיליון. אנשים לא נורמליים. אבל הם מרגישים שהם נחשבים, הגמרא אומרת, רבי יוחנן היה קורא לבגדים שלו, וקרא למען המכבדות, היה קורא לבגדים המכבדים שלי. שזה כתוב בהלכה שצריך, אדם צריך לייחד לעצמו בגד לתפילה, שיתפלל בצורה יפה, שעומד לפני מלך. בגד, זה לא דבר זניח בכלל. מתייחסים לאדם לפי הבגדים שלו. ככה זה עובד. אדם שהוא מכבד את עצמו, שהוא איש בעל שררה, בעל מעלה, אם ילך עם בגדים בזויים, יזלזלו בו. הוא צריך להתלבש. יש בגדי ותלבש אסתר מלכות. מה, מלכות לובשים? את מלכה! מלכה שהולכת עם סמרטוטים, זה מלכת הסמרטוטים. אתם רואים, יש מלכת השלג, מלכת הירח, מלכת הכוכבים, מלכת הלילה. תבואו בפורים, תראו, אין מלכה שהיא מלכת הזבל אפילו עשו. אין מלכה שאין. אבל לכל דבר מלכה. מה? מסתכלים על הבא, זה מלכת הלילה. אולה סוואג' חורה, בר מנן, שם יצילר. הכל, ותלבש אסתר מלכות. הבגד, יש לו מעלה גדולה מאוד מאוד. ובשביל זה תראו שיש מה שנקרא חלוקה דרבנן. בגדים של תלמידי חכמים. תלמידי חיים תלבשים בגדים של אנשים מכובדים, בגדים של תורה, בגדים שהם מראים על האדם שהוא בן תורה. כן? וזה לא לחינם. מה יש בזה? תלבש ג'ינס, תלבש זה. אני רוצה לראות את הגבר הזה שאומר לי את זה, שבחור ישיבה ילך עם ג'ינס ועם טריקו ועם תום ימפגר, ועם אני יודע מה, עם בוס ועם בוץ. הלו, הלו. מה יש בזה? אני אשאל אותך שאלה. כשאתה מגיע בעזרת השם לגיל 18, ואתה הולך להתגייס, תבוא למפקד ותגיד לו, אני משרת עם ג'ינס וטריקו. אתה הצחקת את סבתא שלי. יש לי כמה כאלה כמוך שזורקים להם בוטנים מאחורי הסורגים, והיום מדים של זית, אח שלי. לובשים מדי זית. אתה זוכר את השיר הזה? אח שלי. מדי זית, וחוזרים לימים אחרים, זה מה שאתה הולך ללבוש. אתה הולך להיות חייל מותק, ואתה תלבש מה שכולם לובשים. יש תלבוש את החידה של צבא, של חיל הים, ויש של בתלבושת של חיל האוויר, ויש תלבושת של חירניקים, וכן על זה הדרך. כל אחד יש את התלבושת שלו, וזה מאחד, מאפיין את הפלוגה, מאפיין את אותה יחידה, וכן על זה הדרך. יש נפש, רוח ונשמה, חיה יחידה. תחליט איפה אתה. אבל תדע לך שהבגדים הם המאפיינים, לא יעזור לאף אחד. יש בגדים של מכונאי. אחד בא למקום, אתה רואה מכונאי, הוא לבוש עם אוברול, מן למעלה ועד למטה, הידיים והרגליים מחוברים, זה כמו עקדת יצחק, כל ביחד. זה בגדים של מכונאים, מה לעשות? תבוא מכונאים מטוסים גם לובש כאלה דברים. יש בגדים של מכונאים, יש בגדים של רופא. רופא שיבוא עם חלוק, הוא בא עם חלוק ירוק או חלוק לבן. יש בגדים של אופה, אתה יודע, הכובע שלו. כל אחד מתאפיין בבגדיו, זה לא יעזור לאף אחד שום דבר. בפרשת השבוע שלנו, פרשת תצווה, התורה מדברת על בגדי כהונה. ועשית בגדי קודש לאהרון אחיך לכבוד ולתפארת. בגד זה מלבוש. מלבוש כיסוי. מלבוש מכסה את האדם, ועשית, כתוב שם שהכהנים צריכים ללבוש מכנסי בד, לחסות בשר ערווה ממותניים ועד ירחיים. זאת אומרת, התורה מציינת לי איך כהן אמור להיראות. אסור שיהיה חציצה בין בגדיו לבין גופו. לכהן אסור ללכת עם גרביים בבית המקדש ולא עם נעליים, כי אסור שיהיה חציצה בין רגליו לבין הרצפה. כהן שעמד על גבי דבר ועבד עבודתו פסולה, כן. כהן שנכנס למקדש ושערו מגודל, פרה, חייב מיטה, כן. מה זה פרה? 30 יום לא הסתפר, חייב מיטה. בואי נע, יש בבית המקדש כללים. פה לא עושים מה שרוצים,
פה אתה עובד אצל מלך מלכי המלכים. היית עובד אצל חשברוש, הוא היה תולע אותך עם מסרגה מהאב. אז אצל הקדוש ברוך הוא אתה רוצה לעשות מה שאתה רוצה? לא הולך ככה. יש בית מקדש, יש היררכיה, יש כהן גדול, יש כהן אדיוט, יש לוויים, אפילו הלוויים. יש לוויים, שני סוגים. לוי אחד שהוא משורר, שהוא צריך לשיר. יש שירה בבית המקדש. זבח ונסחים דבר יום ביומו, אין לך זבח בלי נסך. כל זבח יש לו גם יין. קורבן ביחד עם יין. וכשמזגים יין, ותאמר להם הגפן החדלתי את תירושי, את תירושי המשמח אלוהים ואנשים. מרה שואלת, מה? משמח אלוקים ואנשים? יין משמח את אלוקים? חבר'ה, יין, תגידו לי, הקדוש ברוך הוא בפורים מבסוט, הוא שותה יין? מה זה משמח אלוקים? מה זה קשור לאלוקים יין? אם אדם משמח, שואלת הגמרא, אלוקים במה משמח? ממתי אלוקים נהיה שמח ביין? עונה הגמרא, משמח אלוקים במזיגה שהיו מוזגים את היין על גבי המזבח, שהיו שופכים מים על גבי המזבח, ובבית המקדש שהיו מוזגים יין על גבי המזבח, השלוויים היו שרים בשעת ניסוך היין שירה. זה משמח את הקדוש ברוך הוא. השירה עושה שמחה אצל הקדוש ברוך הוא. ברוך אתה השם מלך מהולל בתשבחות, הבוחר בשירי דברה. כשברוך הוא נהנה משירה, זה שמחה גדולה אצל השם יתברך ששרים. שירו לו, זמרו לו, שיחו, נכון לפני אותם. נכון? אז זה מעלה גדולה. אז היין היו מוזגים אותו למזבח. מי שלא יודע, ביין, במזבח, מי שלמד מסכת סוכה, על המזבח היו שיטין. שיטין שיורדים עד לתהום, שחפר אותם דוד המלך, שמחלוקת שם, מי חפר אותם? שיטין כבר ממעשה בראשית נבראו. אבל היה שם שני חורים. חור אחד מצד אחד של מים, חור אחד של יין. החור של היין חור יותר גדול מהחור של המים. למה? יין היו מוזגים תמיד, כל יום. המים פעם בשנה. המים והיין שיורדים צריכים לרדת ביחד, להיגמר ביחד. מי יותר עווה? היין הוא עווה, המים הם דלילים. אז המים יורדים הרבה יותר מהר. לכן למים עשו חור יותר קטן וליין חור יותר גדול, ואז הירידה היא אחידה. ועכשיו שאדם היה רואה את השיטין, היה יודע, זה שחור, מרוב יין הוא משחיר, וזה לבן. פה מים, פה יין. רבותיי, צריכים לדעת שיין משמח אלוקים ואנשים. כן, יין משמח אלוקים ואנשים. היין משמח אלוקים ואנשים. רבותיי, משמח אנשים, אני מקווה מאוד שהוא באמת משמח אותם בצורה נכונה. כן, מגיע פורים ואנשים חושבים ששמחה זה לפגוע, להציק, להזיק. אני אומר לכם, אני בפורים, לפעמים, אגיד לכם את האמת, אומר רבונו של עולם, אין הצער שווה בנזק המלך. איזה בושה, איך אנשים נראים, לאיזה מצבים אנשים מורידים את עצמם. מסכנה אשתו, איך היא מתבזה. איזה חילול השם. אנשים משתגעים, אנשים מקיים, אנשים מרביצים, אנשים קופצים על מכוניות. תגיד לי, בפורים אין אלוקים, מה קורה לך, בן אדם? אתה לבוש בבגדים של בן אדם חרדי, ירא שמיים, אתה מייצג משהו, אתה מחלל שם שמיים בפורים, ביום הגדול הזה. היום הענק הזה שיותר גדול מיום הכיפורים, זה הזמן לעשות שטויות. מי שמכיר את עצמו, כתבו כל הפוסקים, שיעבור אפילו על עבירה אחת, על הלכה אחת. אפילו לא יברך ברכת המזון, אפילו לא יתפלל תפילה אחת, אסור לו לשתות בפורים. זה לכולי עלמא, אין בזה חולק. מה זה הדבר הזה, רבותיי? שאדם שותה ומתחיל להשתגע, כל שכן שיש כאלה ששותים ומתחילים להיות אלימים. אתה מכיר את עצמך שאתה אלים, אח שלי? אין לשתות בפורים. אתה שותה כוסית, יצאת ידי חובה נשמה. זהו. אני רוצה לשתות! והמלך והמן ישבו לשתות. עוד שאתה המלך, חשברו שאתה המן, לא יודע מי אתה. אבל אתה לא קשור בכלל להלכה. רבותיי, אני אומר לכם, אנחנו לא יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים. פורים זה לא יום שעושים מה שרוצים, זה שטויות. מי שחושב שפורים מותר לעבור על הלכות הוא ליצן. ליצן קטן שלי, אל תרקוד איתי. על כזה אני לא רוצה שרקוד איתי אפילו. זוז ממני ואל תתקרב אליי. כי אתה פושע, כי אתה פורע חוק ועובר על הלכה ועל תורה. רבותיי, זה לא המקום וזה לא הזמן. פורים זה זמן של שמחה ורעות. אני לא מכיר שאנשים נהיים רעים על ידי שמרביצים מכות. לא מכיר אנשים שנהיים רעים על ידי ששברו להם את האוטו. לא מכיר את זה. אני אומר לכם, הרבה פעמים הלכתי במקומות ואני לא רוצה לדבר, הזדעזעתי למראה עיניי. הזדעזעתי. יש כאלה, תראות אתם צדיקים, הוא משתכר, תראות רק מדבר דברי תורה. שם, אני אוהב אותך, שם. אחרי לדבר דברי תורה, התחיל לספוך חשסים ושוטים וקושיות. חזק וברוך, ויש אחד, נהיה אלים, נהיה משוגע.
מה זה השטויות הללו, חבר'ה? זה לא זה. השם לא שמח בזה, וההלכה לא רוצה את זה, והתורה לא רוצה את זה, וזה לא דרך של תורה. זה דרך בדיוק של המסבעות של הגויים. אחרים שלי, זה הדרך של המן. זה הדרך של החשברוש. זה לא הדרך שלנו. אני חוזר לעניין. רבותיי, כשאנחנו מדברים על בגדים, בגד זה בא לחסות. תראו בתור, בזוהר תמיד לבושים, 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 לבישו, לביש, לבוש. תדעו לכם רבותיי שלבושים זה הנהגות של הקדוש ברוך הוא בעולם. בעל התניא כותב, אשר הגבר תייסרן, אשר הגבר תייסרן הוא יא, ומתורתך תלמדנו. הגמרא כבר מביאה מסכת ברכות, אשר יצרן תייסרן הוא יא, זה תורתך, דבר הזה מתורתך תלמדנו, אבל בואו נעצור פה רק רגע. אשר הגבר תייסרן הוא יא, יש אותיות י' ג' וו' ג', יש אלמדית קסיה ואלמדית גליה, רבותיי, תדעו לכם, יש דברים שהם מכוסים. אני רואה את הסוף. אני רואה ווקה, אני רואה מה נעשה פה. מה מתלבש בתוך זה? תדע לך, הכל לטובה. גם מה שאתה לא מבין, זה הכל טוב. שהגבר תייסרנו יא, שהגבר שהשם ייסר אותו והוא רואה את היוד כה, הוא רואה את הכיסוי. מאחורי זה מתחבא משהו טוב וגדול. משמיים לא יורד רע. רבותיי, צריכים ללמוד לחיות באמונה, לחיות עם אמונה, לא לדבר אמונה, לא לצפצף אמונה, כמו שכותב החזון איש, שאנשים שמצפצפים ביטחון, ביטחון, ביטחון ואמונה, ואין להם אפילו קשר למילה הזאת, אפילו לא יודע מה זה. הוא יכול לדבר על זה יום ולילה, אבל כשזה מגיע לשעת מבחן, הוא לא עומד בכלום. לא, אני מדבר על מציאות של אמונה. על הדעת שכל מה שיש בעולם, גם שנראה לך הכי רע, טוב. וזה היה רבי עקיבא. מן דוד רחמנה לתו אביד, נחום איש גם זו, שהיה אומר, כל דוד רחמנה לתו אביד, והשני אומר, גם זו לטובה. הנהגות של הבנה בבריאה, אחד אמר, גם זו לטובה, לא, כל מן דוד רחמנה לתו אביד, אין רע בעולם, אפילו המציאות שנראית רע היא טובה, הכל טוב. זה כיסוי, בגדים, פירושם לחסות, בעולם מסתיר, אין הטייל מסתתר, מסתיר את עצמו בתוך הטבע, בתוך הבריאה, הכל נסתר, דברים נראים כהנהגה, כאילו עולם, טבע! תראו לאיזה מרחק השם מרחיק את העולם כדי שתהיה בחירה, שצריכים לעשות סמינר להוכיח שיש בורא לעולם, אתם מבינים? תוכיח לי שיש בעל הבית, אתה רואה וילה חדשה? וואלה, תוכיח לי שיש בו בעל הבית, נראה לי אני נכנס. מה אתה מפגר? מה הווילה בחינם? מה זה השטויות? זה לא של מישהו? מישהו לא בנה את זה? הרי זה עולה מיליונים, אני לא יודע כמה. ואתה, אוטו חדש, רולס רויס, אני לא יודע, 3 מיליון, וואלה, תוכיח לי שזה של מישהו. נראה לי אני נכנס. מה זה? מה זה השטויות הללו? אנשים באים, נראה לי העולם מפקר. מה? תעשה סמינר להוכיח לו שיש בורא. בוא נעשה סמינר להוכיח שהבית הזה שייך למישהו. הלו, מה הולך כאן? השם יתברך עולם מלשון העלם, אומר מהר"ל מפראג. למה קוראים לזה עולם? הכל נעלם. הקדוש ברוך הוא נעלם בעולם, צריך להוכיח שיש אלוקות פר מינן. אבל זה הדרך, למה אם לא תהיה בחירה? אם הקדוש ברוך הוא היה נגלה, כולם צריכים לעבוד אותו, לא הייתה בחירה. מעלים עד כדי כך שצריך להוכיח שהוא קיים. אני צריך לבוא בתפילה ולהגיד, הוא קיים, הוא שמו קיים, חיסון נכון, מלכותו ונתו לעד קיימת, או דבריו חיים וכי... תגיד לי, מה הולך כאן? כן, כן. אלמדית קסיה, רבותיי, יש מכסה בעולם הזה, ותדעו לכם שהיום הגדול שיש בשנה, שאין כמותו, זה יום פורים. ואל תחשבו שסתם דווקא ביום הזה הצלחנו להגיע למשהו שלא הגענו אליו מעולם, אפילו במתן תורה עם משה רבנו זה לא היה. לא היה. לא היה הדבר הזה. עם ישראל קיבלו תורה בכפייה. מה כתוב שם? שקפה עליהם הר כגיגית. אם אתם מקבלים את התורה מוטב, אם להשם את הגמורתם. ובימי החשברוש, הדור וקיבלו בימי החשברוש, וואו, בשמחה וטוב לבב, איזה יופי. איך הגיעו לכזו מדרגה? רבותיי, מי שיסתכל במגילת אסתר, נקראת אסתר מלשון אסתר פנים. הגמרא אומרת, אסתר מן התורה מניין שנאמר, אסתר אסתיר פני מהם ביום ההוא. וואה. אבל אסתר כתוב עם א', אסתר זה עם א', לא משנה. א', א' מתחלפות, מגילת אסתר, יש אסתר פנים. יש את השם של הקדוש ברוך הוא בתוך המגילה? אפילו פעם אחת לא. אין מגילת אסתר שם השם. בואו נלמד הלכה. מה הדין אדם שרוצה ללכת לקרוא מגילה? האם מותר לו לגעת בקלף או אסור לגעת בקלף?
הגמרא במסכת ברכות ידועה לכולם, כל האוכל ספר תורה ערום נקבר ערום. שואלת הגמרא, נקבר ערום סלקא דעתך? מה ירום? ערום מאותה מצווה. אתם יודעים מה זה ערום מאותה מצווה? יש בזה מחלוקת. יש אומרים ערום מאותה מצווה, מאותה מצווה שעשה, עם גלילה גלילה, עם קריאה קריאה, מה שעשה עם הגבעה הגבעה, בדעת הראש, ערום מאותה מצווה, כל מה שעשה, כל החיים שלו אומר הראש, כל החיים, ראש, כל החיים, בספר התורה, הכל נמחק. סולוריסט, אין כלום. למה נגעת עם ספר תורה עם הידיים שלך? חמור מאוד לגעת בספר תורה עם הידיים. שאלה עכשיו, האם במגילה כן מותר לגעת עם הידיים או לא? האם יש לדין של ספר תורה או לא? מחלוקת. יש דעה שאומרת, זה כמו ספר תורה. למה? כי יש לה הלכות של ספר תורה. נכתבת על הקלף, צריכה דיו, צריכה סרטוט כאמיתה של תורה, דברי שלום ואמת. מגילה. אבל מצד שני, אין בה שם שמיים. אז לא. אז מרד הרב עובדיה עושה ככה, עושה שלום, אומרת, שמע, אתה יודע מה תעשה? אתה רוצה לקרוא מגילה אסתר, עכשיו אתה בעל קורא, אתה צריך להחזיק את המגילה. מה, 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 אתה יכול להחזיק אותה עם כפפות? מה תחזיק? עם בד? אין מציאות. לכן תיטול ידיים לפני כן, ואז תחזיק את המגילה. אבל מגילת אסתר אין בה שם שמיים. אפילו פעם אחת, לא אלוקים ולא שדאי. לא א' ד' נ' י' ולא... אין י' כו', אין כלום. במגילה לא מוזכר שם השם. ברמז כן, יבוא המלך והמן היום. י' כו' כ'. יש בסופי תיבות ותחילת תיבות, יש. אבל שיהיה כתוב שם השם במגילה. לא, לא. למה? כי מגילת אסתר זה אסתר פנים. וכאן העבודה שלך למצוא את הבורא. בוא נראה אותך רואה את הקדוש ברוך הוא גם בזמנים שנראים לך כאילו הוא איננו. יש השם בקרבנו עם עין, זוכרים שדיברנו על זה שהוא שלם? אדם שואל, תגיד לי, השם נמצא? מה? איך אתה שואל שאלה כזאת? אם השם לא פה, לולא השם שהיה לנו, יאמר נא ישראל, אם השם לא היה לנו אפילו רגע אחד, לולא השם שלנו ישראל, לולא השם שלנו בקום עלינו אדם, מי זה אדם? אומרים חז"ל, אדם, אמן, תעשו גימטריה של אדם, כמה זה? א', ד' ומ', כמה זה ביחד? יופי. אדם, אמן, תדעו לכם, המן הרשע, אותו אחד רשע מרושע שקראו לו המן, לולא השם שלנו קום עלינו אדם, אומרים חז"ל זה המן, לולא השם שלנו קום, אזי חיים בלעון. היו בולים אותנו חיים. אני שואל שאלה, אדם שואל, יש שם בקרבנו עם עין? אתם רואים מה קורה כאן כל שנייה, איזה פיגועים, איזה צרות, איזה... אי אפשר להכין כבר, אי אפשר להכין, אי אפשר להכין. שתי אחים נהרגים, ועוד פעם שני אחים. מה, מה, מה? מה הולך כאן? תגידו לי, מה הולך כאן? פה נרצח מישהו ופה... אתה כבר לא יודע איפה לשים את הראש שלך. אתה לא יודע איפה לשים את הראש שלך. רבותיי, מה להם הזדמנות? הם לא היו מפסיקים גם לשנייה, הם היו גומרים את כולם. וזה ישים, הם יכולים לעשות את זה, חלילה. אבל הקדוש ברוך הוא, איך כתוב, שמה סגר פה מרייבתה, הוא סוגר את הפה שלהם, הוא נועל להם את השיניים. זה רק בורא עולם ששומר עלינו. בלי זה אין סיכוי לעם ישראל לחיות פה שנייה. כבר אמרתי לכם הרבה פעמים מה כותב רבי יעקב עמדין, היעבץ, יש סידור היעבץ. הוא כותב בסידור שלו, חי ראשי, אני נשבע. נשבע בראש שלו. היי ראשי, כל הניסים שנעשו עם עם ישראל מאז ועד עולם אינם כמו הנס הזה של כבשה אחת בין 70 זאבים. אין יותר גדול מזה. אז יש שאלות? אם יש השם בקרבנו עם עין, ודאי שלא. מערכת המגילה, רבותיי, הסיפור של המגילה, מי שיקרא אותו יכול לעשות הכל מקרה, כמו אמן. בשבת האחרונה, בשבת הקרובה, סליחה, אנחנו נקרא פרשת זכור את אשר עשה לך עמלק. אמן הוא בבני בניו של עמלק. הוא הגגי. תקן גגות. כן. ואותו אמן הגגי, רבותיי, שבא מזרע עמלק, מה עמלק רצה? אשר קרריך בדרך. מה זה קרריך? יש לזה כמה פירושים, קריכה מלשון קרי של טומאה או מלשון מקרה. כל היסוד של הכוח של עמלק, רבותיי, זה קריכה. להפוך אותך לאחד שמאמין במקרה. מקרה. בפוקס פגשתי אותו,
ווואלה, מה זה שיחק לי קלף? הוא שיחק לי המזל, ופיית המזל הייתה עימי באותו היום. ועוד מין שטויות והבלים שאנשים מוצאים מהפה שלהם. ואחרי כל זה, רבותיי, אין את האל מסתתר. הקדוש ברוך הוא שומר את האדם בכל צעד ושעד של שעל שלו, והקדוש ברוך הוא פרנס את האדם, והקדוש ברוך הוא שומר על בריאותו, ושומר על ילדיו, ועל אשתו, ועל ביתו, על רכושו, ועל עונו. וברכה אדוני וישמרך. הער אדוני פניו אליך ויחונק, יישא אדוני פניו אליך ויעשה לך שלום. ברכת כהנים. יש ברכה. וואו, כמה זכות להתברך מהכהנים. כשם שמצווה לכהנים לברך את ישראל, יש מצווה לישראל להתברך מפי הכהנים. זה מצווה. לא לך, מי שעומד לפני הכהנים יתברך, יש לו מצווה. וכהן שמברך אשר אבא אשר חלקו. רבותיי, וברכת כהנים, וברכה השם וישמרך. אתם יודעים מה רש"י אומר? וישמרך, אדם שנתן לך מתנה, אחד בא עכשיו, מביא לך מתנה, מרצדס, מח, לא יודע, הביא מח אחיך מערכך, מח, מח, מח שתיים, לא יודע איזה מח יש שם, אני כבר לא מכיר את המספרים, זה נשמע לי כמו מטוס, אבל מח. וזה שווה $2,000,000, בסדר? נגיד, הביא לך כזה אוטו. הוא נתן לך את האוטו, זה נגמר? פה, נגמרו, נפרדו דרככם, הוא הלך ואתה נשארת עם האוטו? כן, קיבל את המתנה, זה שלך, שלך. יכול להבטיח לך שהאוטו הזה יישאר אצלך ולגנבו לך אותו בלילה? אני מכיר מישהו, לא היום, היום הערבים בכלל כבר נהיו אלופים, 3 שניות אוטו עם כל השכלולים שיש, 3 שניות הוא כבר לא נמצא בחניה. יש לי שכן, הכריחו אותו לעשות כספת. אתם יודעים מה זה כספת? כספת מפלדה, שבפנים נמצא המחשב וזה סגור, ואי אפשר לפתוח את זה. הערבים היו שם, 3 שניות האוטו לא היה, והניחו לו את הכספת שם. עכשיו האיתורן מראה שהאוטו בחנייה, כי הכספת שם. והם נוסעים, ו... כאילו אמרו לו, קח את זה הרי שלך לפניך. שלום. אז אני מדבר אתכם על מישהו שקנה בזמנו, בזמנו, אני מדבר אתכם לפני 30 שנה, קנה בזמנו BMW, משהו שוורך להיום ל2.5 מיליון שקל. משהו הכי, הכי, הכי מטורף שהיה. רבותיי, הוא שם לה את כל המיגונים שאתם חולמים, כל המיגונים שרק יכולים להיות. ובלילה הביא אותה, בערב הביא אותה, עשה סיבוב, נהנה, הניח אותה בחנייה. בלילה באו, לקחו את האוטו, הוא קם בבוקר ולא נדע כי באו. הוא לא נהנה מן אפילו לילה אחד. אז מה? אז מי שנותן לך מתנה יכול להבטיח לך שיתשרת לך? לא. אומר רש"י, יברכה השם. וישמרך, הוא ייתן לך ומבטיח, אני גם אשמור לך על מה שנתתי לך. מי יכול לתת לך הבטחה כזאת? אני נותן לך ואני שומר לך. אז אני אקח, תצטדד שוגע אותו. אתה תשמור לי על האוטו? אני אשמור לך מתנה, אני אשמור לך על האוטו, מה אתה רוצה שאני אעשה אותו? לא ישן בא לי שם לך באוטו? אין דבר כזה. השם שומר. וזה רבותיי דברים שאדם צריך להבין. מתנת שמיים זה משהו פלא. אבל רבותיי, כמו שדיברנו, איי, המלאק, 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 רוצה לקררך בדרך, לקרר אותך ולעשות לך את הכל במקרה. אתם יודעים מה זה קירור? הראשי תיבות של המלאק, מה זה? תבוא בן אדם בוא לשיעור. עין, עוד מעט. מם, מחר. למד, לא עכשיו. קוף, קשה לי. יפה, אחי. אתה מהחמולה מחבורתו, אתם זוכרים חבורתו בבזוקה? אתה מחבורתו של עמלק. עכשיו, כאן עכשיו, אין אחר כך, אין מחר, אין עוד מעט, עכשיו. דע לך, מי שלא עושה עכשיו לא יעשה. אין אחר כך, עכשיו, ברזל חם, בום. קרחה בדרך, רבותיי, מקרה, מקרה, מקרה. וספר להם מן אשר כל אשר קראו, קראו בן בנו של קראו. מקרה. המן רוצה להחדיר, וכל המלאק רוצה להחדיר לעם ישראל שהכל דרך המקרה. מגילת אסתר, רבותיי, יש אסתר, אבל מי שיסתכל בפנים יראה מה זה תוכו רצוף אהבה. במקרה המן בדיוק הגיע, במקרה המן אמר את זה, ובמקרה המלך לא נרדם, ובמקרה אפשר לעשות את זה. אבל צריך להיות משוגע בשביל להגיד את זה. איזה ניסים, איזה פלאות. והדבר היפה שמאחורי זה, שדווקא אותו אחד, וזה מפלאי כל יכולתו יתברך, שדווקא אותו אחד שבא להזיק לנו, הוא זה שעזר לנו הכי הרבה. זה הפלא הגדול.
וזה, אתם לא מבינים מה שאני רוצה לומר. אני רוצה לומר כך. מישהו יודע איך עושים נסיוב? איך אני עושה נסיוב כדי להציל אדם מהרס של נחש? מה עושים? את ההרס עצמו של הנחש, בו משתמשים. אני לוקח את הנחש וחולב לו את ההרס, מי שיודע איך עושים את זה, לוקחים כוס, יש לה אור למעלה, נותנים לנחש, לנחש יש הרס, הרס של נחש בין שיניו הוא עומד, וכשהשן שלו חלולה, ומתחת לשן יש קרית, וכשהוא לוחץ על השן, אז זה דוחץ לקרית, כמו מזרק בדיוק, ואז יוצא רעל. יש נחשים שמקישים בנשיכה, יש כאלה בסריטה מספיק, לא צריך יותר מזה. בסריטה עצם יודע שזה כניסה לדם, זה נגמר, יש נחשים שהרס שלהם עובד על הרקמות, יש כאלה שעובד על הדם, לא משנה, יש נחש ממבה, שהוא אומר לך פוקר, שהוא אומר טוב, אתה כבר לא טוב. אין טוב. נגמר. אין זמן להגיד קדיש אפילו, אין כלום. טעות. ביי, אחי. זה כמו כספית. עולה למוח. אבל הארץ של נחש בין שינה ועומד, שם נמצא הארץ. רבותיי, זה הנחש הזה, לוקחים את הארץ שלו, מזריקים את זה לבעל חיים גדול, לסוס. סוס, הארץ של נחש לא יכול להרוג אותו. ואז בגוף שלו זה מסתובב, הגוף מפתח נוגדנים, ואז מהנוגדנים האלה לוקחים רק מהסוס שאוהבים את הנוגדנים לבד, וזה מזריקים לאדם. אבל תדעו לכם, שרוב החיסונים שאנחנו מכירים היום, חיסון, זה מכניסים לך את החיידק בעצמו שהוא מוחלש. זאת אומרת, נתנו לו כמה בוקסים, הרוג קצת עם שחרחורת, נכנס לך לגוף, הגוף מפתח נוגדנים, והגוף יודע לטפל בו. זאת אומרת שעל ידי הדבר הרע בעצמו, אני עושה מה שכתוב שהקדוש ברוך הוא, מה כתוב? שהקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה, מתוך המכה עצמה הוא מוציא רפואה. רבותיי, מהמלאק עצמו נולדה רפואה גדולה. זה לא יאומן. המלאק כביכול הביא פה תיקון מההרס שהוא עשה פעם. מה הוא עשה ביציאת מצרים? קרחה בדרך. אתם יודעים מה הוא עשה עכשיו? רבותיי, אני רוצה לומר לכם שיש ארגון ערכים, ויש ארגון קרבנו, ויש ארגון, אני יודע מה, הידברות, ויש ארגונים מלא. אבל תדע לך דבר אחד. אף אחד, אבל אף אחד, לא היה לו ארגון כזה גדול של תשובה כמו שאמן פתח. אמן היה לו ארגון של תשובה, רבותיי, הכי מטורף בעולם. הוא הצליח להחזיר את כל עם ישראל בתשובה, ולהביא אותם למצב של קבלת התורה יותר גדולה משמשה רבנו. מה? כתוב בחז"ל שמבני בניו של אמן למדו תורה בבני ברק. למה זכרו שלמדו תורה בבני ברק? זה עמלק, זה בעיות, מי צריך אותם? סיפרתי לכם את זה כמה פעמים, אבל זה מאוד מאוד חזק עכשיו בדיבור שלנו להבין את זה. המגיד בדובנה אומר, משל למה הדבר דומה? הוא אומר, היה פעם מלך, ששנים לא היה לו ילדים, והמלך כבר מתחיל להזדקן, הוא נהיה כבר בן 60, מחכה לילד. 60, 65, נולד לו בן. 65 נולד לו בן, היה שם איזה שר שהתפלל שלמלך לא יוולד ילדים. אמר, למה אם המלך הזה מת, אני אחריו, אני מולך במקומו. שנולד למלך ילד, השר הזה היה בדיכאון. זה, הרסתי את כל התוכנית. זהו, עכשיו הוא מלך, אני, זהו, פקקת, הביתה. והוא חיכה להזדמנות להרוג את בן המלך. הילד הזה גדל וגדל וגדל, הגיע לגיל 15, והיה לה שמירה, שמיד מלך. יום אחד השר הזה מה עשה? ואיפן כל מחוב היה כי אין איש, הצליח איכשהו להסתנן, לעלות דרך מקומות לא מקומות, ולהיכנס לחדר שבין המלך שם. והוא נכנס, והיה לו ביד איזה סכין או משהו, אז הוא ניסה להרוג אותו עם הידיים שלו, הוא גדול ואיזה ילד קטן, הוא ישבור לו את העצמות. אבל בתור רגע שהוא נכנס, בין המלך בדיוק אכל, והוא נחנק. הוא נהיה כחול כבר. זה בא, דפק לו בוקס, מהבוקס הוא דפק, פעם! אף לו העצם שנזכה לו בגרון. אם הוא לא היה בא, הוא היה מת. עכשיו, הבוקס הוא נתן לו, הציל אותו. אז הוא חשב שהוא בא להציל אותו, אז הוא אומר לו תודה. הוא אומר לו, איזה תודה! בום! בא לתת לו אותו. צעק, הגיעו השומרים, תפסו את השר, קיפלו אותו, עשו לו בננה, קחו אותו החוצה. אתה בסדר, אדוני המלך? אתה בסדר, אדוני הנסיך? הכל בסדר? תתלו בו, יאללה, החזיר אותו לשמותו. המלך שמע את זה, בא להרוג את הבן שלי. ימח שמו, אני אקלף אותו עם קולפן תפוחי אדמה הזה. חכו תראו מה אני אעשה לו. למה אני רוב ויראו? הבן שלי עד שנולד לי אחרי שנים המנובל הזה, העיניים שהוא עליו.
אני אקלף אותו, אני אעשה ממנו סושי, אני אעשה ממנו. חכו, כלבים אני אתן לך עוד בשרו. עשו משפט. אמר המלך, מה נעשה לאיש הזה? אומר רבן המלך, אבא, חילה, אף על פי שהוא בא להרוג אותי, אני חייב לגלות חסות. אמרנו, מה עשות? אבא, אני אכלתי משהו, ואם הוא לא היה בא, אני הייתי מת, תדע. מה? הוא קפץ, דפק לי בוקס, חושב שהוא בא להרוג אותי, אתם בין אם לא היה בא, הייתי מת. אבל הוא הציל אותי. דפק לי בוקס, בזכותו אני קמתי, יצא לי, ולאחר זה הוא התחיל להבלו, הבנתי שהוא רוצה להרוג אותי. אמר למלך, זה כבר שאלה קשה. מה נעשה לו? אם נהרוג אותו, תשמע, מצד שני הוא בא לה, הוא הציל את הבן שלי, גם אם הוא לא כיוון לזה. ואם מה ניתן לו פרס, אבל הוא בא להרוג את הבן שלי. איך דנים שאלה כזו? אמר המלך, יש לי עצה. יש לי עצה. נעשה שתיים. זה שהוא בא להרוג את הבן שלי, אנחנו נהרוג אותו, אבל בגלל שבזכותו הבן שלי חי, אני לבנים שלו ייתן שכר. וזה אומרים על אמן. אמן בא להרוג. אבל תכלס, הוא גרם לחזור לכל עם ישראל, לחזור בתשובה. מה כתוב שם? גדולה עשרת טבעת מידו של אחשוורוש לאמן, יותר מממחת נביאים וחת נביאות שעמדו להם לישראל. אתם יודעים כמה נביאים צעקו? מי שיראה ספרים, יקרא בספר ירמיה, בספר ישעיה, יקרא בספרים, יראה איזה צעקות נוראות הם צועקים על עם ישראל. אתה משתגע, אף אחד לא שם עליהם. צועקים יום ולילה, אין עם מי לדבר, אנשים כמו בלוקים. אבותי אמן אומר, נביאים, נביאות, חשבירה שתן את הטבעת. להשמיד, להרוג ולאבד. שמה ישראל! פתאום כולם קמו לתחייה. כשיש לאדם לחץ, הוא מכיר טוב מאוד את אבא שלו. פתאום השם של הקדוש ברוך הוא נפלט לו מהפה. אתם יודעים, יום רביעי, יום שלישי האחרון, שהייתי ביהוד ודיברתי על הנושא הזה קצת, בהקשר בשיעור, אז בסוף השיעור ניגש לאחד התלמידים, רבי ציון נגר, אמר לי, הרב, אתה יודע, יש פה איזה יהודי אחד שבא להתפלל פה בזמן האחרון, התחזק, מה דברים כאלה, יראה שמיים, מה זה בעל תשובה? אמר לי, אומר לי, שדיברתי איתו, אז הוא סיפר לי על עצמו, מה היה? מה? אומר, תקשיב טוב, אני מספר על עצמו שהוא היה חילוני גמור, ולא היה מוכן אפילו לשים מזוזות בבית. לא כיפור, כלום. אשתו אמרה לו, אני רוצה להביא מזוזות. אמר לה, מזוזות, תחזרי לבית של אמא שלה. פחד מזוזות. תפסיקי לי עם השטויות האלה, את מבלבלת את המוח עם הדברים של דתיים. מה אתה גדול, אתה משוגע? מה, אנחנו יהודים, מה זה מזוזות? לא! ריבים, פיצוצים, בסוף אמר לה, מזוזות, אבל הכי פשוטות. הכי פשוטות. ואל תקראי לי שאת שמה את זה, אני לא רוצה לראות. שמה מזוזות. הוא אומר לו, יום אחד, הוא הולך הביתה, ישן בבית, אשתו הלכה לעבודה, נעלה את הדלת. הוא קם, הוא רואה בקיר, יש פיצוץ, נוזל מים, נהיה קצר, כל הבית עולה באש. הוא רוצה לברוח מהבית, מחפש את המפתחות ומפתחות. שעה הוא מחפש את המפתחות, הוא מתחיל להסתרף הבן אדם, נשרף לו הגוף, נשרף לו הידיים, נשרף לו הרגליים, צורח! אין מפתחות. מה עושים? קומה רביעית. צועק! אף אחד לא שומע אותו. אין אף אחד בבית. הוא אומר, פתאום יוצא לו מהפה. אלוקים! אני רוצה לחיות! אני ידעתי! נשמור שבת! אני עליה תפילין! שטריימל! גרדל! גרביים לבנות עד לשפה. מה שאתה רוצה? רק תן לחיות! תן לחיות! אני צעיר! תקשיבו טוב רבותיי, אתם לא מאמינים, אני קיבלתי חום. יש לו כלב בבית והכלב נובח. הוא הופך את הבית למצוא מפתחות, הוא לא מוצא. הכלב בא לו עם המפתחות בפה. אתם מאמינים? נותן לו את המפתח. הוא פותח את הדלת ובורח החוצה. הוא מטופל בבית חולים עם כוויות קשות ביותר בכל הגוף. הרופאים אמרו לו, אם תצא מפה אחרי 10 שנים, תגיד תודה. הוא מספר שהוא שוכב בבית חולים, והוא מדבר כל היום עם הבורא. אחרי נתק של שנים שלא רוצה לשמוע אפילו על מזוזה, הוא לא מפסיק לדבר. בלו של עולם, תעזור לי, בבקשה. אני רוצה להניע תפילין ואני לא יכול. בבקשה, זה מה שאני רוצה, תפילין. אני לא יכול, רדיים שרופות. אומר לרופא, מתי אני יוצא מפה? אומר לרופא, תפסיק, נו. בדיחות, תשאיר לפורים, איזה יוצא. איזה יוצא? אתה לא יוצא. הוא אמר לרופא, אתה תראה. כשאני דיברתי עם מישהו,
הוא הבטיח לי שאני יוצא. לא, מי זה? אומר לו, הוא. אומר לו, הנה, כנראה שצריך גם מחלקה סגורה שתצא מפה. דיברת איתו, בסדר? רפואה שלמה, אח שלי רפואה כפולה, נפש וגוף. רבותיי, אחרי 8 חודשים, הרופאים לא מאמינים. בן אדם, אומרים לו, לך הביתה. הוא קנה תפילין, הוא מניח תפילין, שומר שבת, באשתו, ירא שמיים. הוא מספר שהוא חיפש מקום ללמוד תורה, כי הבטיח לקדוש ברוך הוא שילמד תורה בכל ערב. הוא מחפש כל שבועות, הוא מסתובב ולא מוצא. אומר יום אחד, הולך ברחוב וצועק, די! די! מה אתה רוצה ממני? מה אני הבטחתי לך שאני רוצה כולל ואני לא רוצה כולל? פעם האחרונה שאני מנסה היום. זהו, אם אתה לא עוזר לי עכשיו, זהו. אבל די, זה לא יכול להיות, זה מטורף. הוא הולך ברחוב, מישהו עושה לו ככה, כן? תגיד, אתה רוצה אולי ללמוד בערב? איפה? הוא אומר, פה יש כל הערב, רוצים לחזק. איפה היית? אני חודש מחפש אותך, תגיד, אתה לא, מה לי? עכשיו בא את זה? מטורף. זאת אומרת, יש אסתר, כן, כן. אני לא זוכר אם אני סיפרתי לכם את זה בזמן האחרון, אני לא זוכר אם סיפרתי את זה, אולי בשבוע שבוע שבוע, אני לא זוכר, עם אותו אחד שהיה בקיבוץ, חילוני, לא מכיר כלום, לא מכיר שום דבר. הוא היה בקיבוץ שומר הצעיר, לא ידע מה זה תורה, מה זה זכרה, כלום, כלום, הוא לא יודע מה זה כיפור, הוא לא יודע מה זה תפילין, הוא לא יודע כלום, לא עשינו בר מצווה, הוא לא יודע שום דבר. הוא היה עובד בקיבוץ, והעבודה שלו זה היה בתורנות, אז הגיע לתורנות שלו, לעבודה, היה צריך לקלף תפוחי אדמה, והיה שם ברצפה, אתם יודעים, בגובה של הרצפה יש כמו אמבטיה, צריך לזרוק בפנים את כל התפוחי האדמה, שיהיה גובה, ואז אתה לוחץ על המכונה שמתחילה לקצוץ אותם, לעשות מזה צ'יפסים, ריבועים, קיקוביות, כל מיני. אז הוא ראה שזה יתמלא יפה, והוא לחץ על המכונה, לחץ על הכפתור, וזה מתחיל לעבוד, והוא מקלף וזורק. היה שם רטיבות ברצפה, הביא גליץ', נפל לתוך המבטיה הזאת. עכשיו, התפוחי האדמה יורדים, ועוד מעט יהיה גם סושי על הדרך. הוא מנסה לתפוס את היד לעלות, אין, הכל מחליק, אין גישה, אין כלום. אצילו! כולם בחדר אוכל בקיבוץ, איזה אצילו, שהם אוכלים, לא שומעים כלום. אין עם מי לדבר, צועק אצילו. הוא אומר, הוא לא מבין מאיפה בא לו הצעקה הזאת. אצילו! אף אחד לא עונה לו. אבל אני אעצור פה רגע. רבותיי, הבחור שכשלנו נהג מונית. הוא נהג מונית, מדברת אחרי שנים, הוא נהג מונית. יום אחד הוא מקבל קריאה. מה הקריאה? מישהו מבקש ממנו איזה, מישהו אומר לו, תשמע, אני צריך נסיעה מרמת גן לתל אביב, דחוף. אומר לו, אני מגיע. הוא מגיע לשם, תעלה. עולה לאוטו בן אדם, זקן, מבוגר. איכשהו מושיט את היד קדימה, הוא מסתכל שכשהוא נכנס, יש לו פה מספר של השואה. הוא מסתכל על המספר, ונצרה לו הנשימה. 1-1-9-4-1. מה זה אומר? איך שהוא נכנס, לאן? תל אביב. מתחילים לנסוע, אחרי 200 מטר הוא עוצר בצד. אבל מה אתה עוצר? אני אומר לך שאני מהר. אמר לו, לא, לא, תספר לי על עצמך. הוא תגיד לי, מה אתה, מדריך טיולי? קח אותי למקום, אתה נהג מונית, מה תספר לי על עצמך? לא, ראיתי שיש לך מספר בעיה, תספר לי לשואה. אמר לו, קח אותי, תבלבל את המוח. טוב, אני לא נוסע. חיבה את המנוע, הדליק רדיו. קח אותי! אתה מספר לי או לא? טוב, טוב, אני אספר לך, אלא. סיפר, לא אמר שהוא היה בשואה, מה שהוא עבר, והוא בא לכאן לארץ, למעשה לפני 4 שנים, מחפש את אח שלו שנאבד. עבד אחיו, מאז השואה. ואמרו לו שהוא בארץ ישראל שחפש אותו. 4 שנים, אני חפש אותו, התייאשתי, זהו, אני הולך עכשיו לתל אביב, בסדר, עניינים אחרונים, אני עושה חזרה לארצות הברית. עכשיו אני מספר לכם את מה שסיפרתי כרגע. הוא נפל לדוח הזה של התפוחי האדמה, וצועק, השם תציל אותי. השם תציל אותי! צורח! רבותיי, הוא צורח, אין לי מי לקרוא, רק לבורא. תראו מה זה, בן אדם לא מכיר את השם. אבל זה בתוך היהודי. באה פתאום יד גדולה ותופסת אותו, לופתת אותו, ווופ, שולפת אותו החוצה. מי זה? וירא ישראל את היד הגדולה. של מי היד? רבותיי, היה שם איזה יהודי אחד בתוך הקיבוץ, קראו לו זלמן. זלמן הזה, רבותיי, היה יהודי תימהוני. מאז שהוא נכנס לקיבוץ, בחיים לא אמר מילה, שלום. בוקר טוב, מילה הוא לא דיבר. הפרצוף שלו חתום מרוב מה שהוא עבר בשואה, לא מדבר אף אחד. זלמן, אתה הצלת אותי! זלמן, הוא מחפק אותו וזלמן נשאר לעמוד, לא זז. הוא כמו בלוק, הוא מנשק אותו, חבק אותו ולא זז. לא עונה לו, לא כלום, זלמן הסתובב והלך.
אומר, בזמן שזלמן הושיט היד להוציא אותי, השתכלתי על המספר שהיה לו ביד. היה לו ביד מספר 11942. ואני מסתכל עכשיו באוטו על הבן אדם הזה שהושיט יד 11941. מספרים עוקבים. אמרתי, אולי זה אחיו. זהו, אומר, לא היו במונית. סיפרתי לך עכשיו סע. אני נוסע, הוא מניע את המונית, נותן פול גז, עושה צלחת, חוזר ודוער. אתה הולך, חטיפה, עזוב אותי. לא רואה בעיניים, לא מדבר איתו, רק נוסע. נוסע, מגיע לקיבוץ, חבט את האוטו, יוצא החוצה. איך תדע, אולי הם חשפי זולו, רוצים לאכול אותו, מי יודע מה רוצים לעשות לו. הוא דופק בדלת. זלמן! זלמן! רבותיי, הוא פותח, הוא מחכה שתי דקות, הוא אומר כמו נצח, הוא היה בטוח, אולי הוא מת, כבר 10 שנים עבור. פתאום הוא שומע, הדלת נפתחת. זלמן יוצא החוצה, הוא אומר, קפצתי, חיבקתי אותו, זלמן, ועוד פעם, זלמן עומד, לא זז. זה שיושב באוטו, הוא רואה שם שני אנשים, הוא לא מבין מה זה קורה, הוא יוצא החוצה. זלמן, מוישה, זלמן, שתי האחים נפגשו. הוא סנטימטר מלנסוע לחוץ לארץ, כי הוא התייאש מלמצוא את אחיו. מה הסיכוי, רבותיי, בכל הסיפור והגלגל הזה שדיברנו עכשיו, שבדיוק אותו נהג מונית יגיע. ובדיוק זה אותו אחד שראה את המספר על היד שלו. ובדיוק הוא שם לב למספר. והוא זכר את המספר, והוא ראה מספר עוקב, והוא בדיוק הגיע ולקח אותו והפגיש בין אחים. הוא אמר, תראה מה זה. זלמן הציל אותי. השם הציל אותי, שלח את זלמן. מכדי שיום אחד אני אפגוש את אח שלו ויפגשו אחד עם השני. מה אתם אומרים? פוקס! מי שאומר פוקס, גם השפוז בכפייה לא יעזור לו. אני אומר לכם, חותם על זה. אסתר מן התורה מניין, אסתר אסתיר פניים מהם ביום ההוא, רבותיי, הכל אסתרת פנים. כל מגילת אסתר היא אסתר אחד גדול, אבל בתוך האסתר יש מלא אור. מי שמסתכל, רבותיי, מגילת אסתר, תגלה את האסתר, תסתכל פנימה, אח שלי. תראה מה זה, איך בדיוק בלילה הוא נדדה שנת המלך וירבן להביא. בדיוק שהמן בא, מעניין מאוד, בדיוק שהמן בא להגיד, לתלות את מרדכי, בדיוק אז נדדה שנת המלך ובדיוק נפתח הספר, בדיוק איפה שמרדכי עשה טוב למלך, ובדיוק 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 ובדיוק. איפה הגיע כל הבדיוק הזה? איפה הגיע כל הבדיוק הזה? מי עושה את כל זאת? הנתיבות, השבוע החברותה שלי אמר לי שהנתיבות המשפט שואל שאלה קשה. הוא אומר, שואל, איך יכול להיות שכתוב שחיה אביניש לבסומה בפורי יעד אלו ידע בן אור הבן לברור מרדכי? נכון? תגידו לי. כשאדם נהיה מסתול, מה הוא אומר? במקום ברוך המן, ברור המן, הוא אומר ברוך המן. במקום ברוך מרדכי, הוא אומר ארור מרדכי. אומר, כתוב, נכנס יין, יצא סוד, נכון? זאת אומרת שאדם צריך להגיע לסוד. מה? הייתכן שזה הסוד שחס ושלום מרדכי הוא? ההפך מברוך והמן הוא. הברוך? איך ייתכן? שאלה ששואל לנתיבות המשפט. הוא שאל אותי את זה. אמרתי לו, אני אגיד לך תשובה. וזו תשובה שאני אומר אותה כבר שנים בשיעורים. אומר לי, מה? אמרתי לו פשוט. ארור המן זה סוד. ברוך המן זה סוד, ארור מרדכי זה סוד. אתה יודע מה הסוד? אני אגיד לך מה הסוד. אין לא ארור המן ולא ברוך מרדכי, אין פה כלום. רבותיי, בפורים מתחפשים. יש הרבה טעמים לתחפושות. זאת אומרת, אחד הטעמים הכי גדולים, תחפושת. אתם יודעים, מי התחפש? הקדוש ברוך הוא מתחפש. אין התאל מסתתר. בורא עולם מסתתר מאחורי המן. פתאום הוא לובש את התחפושת של המן. פתאום הוא לובש את התחפושת של מרדכי. פתאום הוא לובש את התחפושת של ושתי. פתאום התחפושת של אחשוורוש. פתאום של בגדן ותרש. הכל מאחורי זה, מי מסתתר? הבורא יתברך. ממילא, תגידו לי, יש ארור המן, ברוך מרדכי? מי עומד מאחורי זה? הבורא! אז מה אתה מספר לי עכשיו ארור וברוך? כולם ברוכי, הכל בסדר. אומר לי, הרב, אתה לא מאמין, זה התירוץ שכתב הנתיבות. אמרתי לו, ברור שכיוונתי. אומר לי, מילה במילה. זו תשובה פשוטה, זו אמת לאמיתה. רבותיי, אין משהו אחר, אין עוד מלבדו. מי שחושב שיש משהו אחר, יש לו בתוך הראש משהו אחר. אבל במציאות, רבותיי, מאחורי כל דבר מסתתר הקדוש ברוך הוא. תדעו לכם, כשאדם עולה לתורה, כתוב, הורייתא כולה שמע דקות שבריחו היא, נכון? אדם עולה לתורה, בסדר? תראו לעצמכם שהוא עולה לתורה עכשיו במילה בלעם. הוא לוקח את המטפחת, אתה נשקת את בלעם, יד דפוק, מה אתה מפגר?
פתאום הוא מנשק, פרעו. סוס. מה אתה מנשק סוסים? תגיד, מה עובר עליך? הכל בסדר, אחי. מאחורי הסוס מתחרבה הבורא. אורייתא כולה שמע דקוד שבריחוי, כל התורה זה שמות של השם. בלעם, יתרו. מי שאתה רוצה להסתכל, הכל זה בורא עולם, אין כלום, אין עוד מלבדו. זה שעכשיו זה בא במלבוש כזה, זה הכל דרכי הסתרה. מלבושים, אח שלי. מלבושים זה דרכי הנהגה. עכשיו דרך ההנהגה זה דרך אחשוורוש, ועכשיו דרך ההנהגה זה דרך המן. עכשיו דרך ההנהגה זה דרך בקטן בתרש, ועכשיו דרך ההנהגה זה דרך, וגם חרבונה זכור לטוב. ויום ויאמר אחד מן הסריסים לפני המלך. וגם הנה העץ. מי זה חרבונה? וזה מחלוקת. יש דעה שאומרת שחרבונה זה היה אחד רשע, יש דעה שאומרת שלא, שחרבונה זה אליהו הנביא. לא, זה היה אליהו הנביא בדמות חרבונה. חרבונה זה אחד הסריסים. רגע, למה צריך להגיד שהוא היה רשע? מי החליט שהוא היה רשע? אולי בחור טוב? למה כל הזמן אתם שליליים? דברו קצת טוב. מה העניין? זה אומר רבי יעקב קרנץ. מי זה רבי יעקב קרנץ? זה היה מגיד מדובנה. או, משלים שלו, זה פעילי פלאות. הגאון מבילנה היה אוהב אותו אהבת נפש. פעם הגאון מבילנה אמר לו, תגיד לי, למה כל דבר אתה אומר במשל? אמר לו, אמשול לך משל למה הדבר דומה. זה היה פלא. המשלים שלו זה פלא, ממחישים ממש. אז הוא אומר, למה באמת אומרים שחרבונה היה אחד רשע ובליהו בא בדמותו? אומר משל למה הדבר דומה? פעם זה היה עני אחד, שהוא היה עיוור, ואיתו היה צרור כספו שאת זה אסף כל ימיו. היה לו שם נגיד כמו היום 200,000 דולר. הלך איתו איזה מישהו בדרך ביחד, עוד עני, אבל עני, שראשי תיבות עני זה על נטילת ידיים. הוא רצה לעשות נטילת ידיים, לקחת לו את מה שיש לו. כל הדרך הוא חבר שלו, משחק איתו, מדבר איתו, אל תדאג, שם יעזור. קיצור, בלבל לו את המוח כדי לקח את כספו. באמצע הדרך הם עצרו ליד תחת את זה, צחלו, הלכו לישון. וזה חיכה לרגע הזה, שעת כושר שהוא ישן ויקח לו את הכסף. איך שזה ישן באמת, זה ראה שהוא כבר נכנס לשינה עמוקה, ואיפן כל בחוב ויר כי אין איש, ויגזול את החנית ליד המצרי. יאללה, לקח את זה, הוא לא הספיק להתרחק אפילו כמה מטרים, זה כתעורר. עצרו הכסף שלי! צועק עד השמיים. מיד, אתם יודעים מה זה? תוך שנייה 1,000,000 אנשים. עכשיו, הוא קלט, הכסף אצלו, תוך שנייה יגלו שזה אצלו יפרקו לו את העצמות. מה הוא יעשה? עשה את עצמו כי מחפש. הנה! מצאתי! הנה הצרור שלך עם ה-200,000 דולר. מה צריך אני הזה להגיד לו? תודה רבה, השם ישמור אותך. מה? תביא. איך שהביא לו את זה, נתן לו סתירה, דפק לו בוקסים, לקח מקל, פיצץ לו את כל העצמות. מה אתה עושה לו? למה אתה מרביץ לו? הוא יחזיר לך את זה. החזיר לי, הוא גנב. למה גנב? החזיר לך. אמר, אני אגיד לכם למה הוא גנב. מאיפה הוא יודע שיש בפנים 200,000 דולר? בגלל שהוא גנב, הוא ספר את זה. היה לי סגור, איפה הוא יודע כמה יש שם? אם הוא יודע כמה יש שם, סימן שהוא גנב. אומר המגיד מדובנה, ככה גם כן, מה אמר חרבונה? הנה העץ עומד בבית המן גבוה 50 אמה. מאיפה אתה יודע 50 אמה? מה, הלכת למדוד אותו? הוא גם היה חברות של המן בעניין הזה. ועכשיו שראה שהמן נפל, אמר, מהר שיתלו אותו שלא ישימו לב אליי. אדוני המלך, מרחיקים את הנבלה מן העיר 50 אמה. תראה שמה, שימו אותו שיתנדנד ברוח, זה טוב. יבש, עד שבת, בעזרת השם, זה יהיה כבר בסדר. זה יהיה חזו, לא חזו ולא חזו. זה יהיה חזו לגמרי. זה יהיה מוקצה. תלה אותו שם על עזאזל, שכל אחד מאיתנו ידע. רבותיי, אסתר, פסתיר, פניי מהם ביום ההוא, אדור וקיבלו בימי אחשוורוש. אנחנו לא צריכים להגיע חלילה לימים כאלה, רבותיי, של שמועכים אותנו כדי להוציא מאיתנו את המיץ, מה שנקרא שמן זית זך כתית. אנחנו צריכים, רבותיי, לחזור בתשובה מאהבה, משמחה. צריכים לדעת שאת היום הזה של פורים לנצל לתורה, ליראת שמיים, להתקרבות לשם,
שאדם ישתה מעט, ואז כל המתפקח מיינו יש בו מידע עצקונו. תירוש, כתוב תירש וקוראים תירוש, זכה נעשה ראש, לא זכה נעשה רש. מעלה יש ליין, ויש לו גם הפוך. אתם יודעים, יין זה משקה הכי מוזר בעולם. יין ודומיו כמובן. זה משקה יחידי, היין, שמוזר. תראו, עוד מעט פסח. כתוב שבערב פסח אסור לשתות יין קצת, אסור לשתות קצת יין, אבל הרבה מותר. מה שעמדתי אף המלאכה הזאת? קצת אסור, הרבה מותר. מה זה זה? זה הפוך. תגיד, מותר קצת, הרבה אסור. קצת אסור, הרבה מותר. למה? טובה, פורטה, אם קצת שותים, זה משביע. טובה, גריר. אתה שותה הרבה, אתה נהיה רעב. מוזר מאוד. יש לו תכונות משונות ליין. אתה שותה קצת, אתה נהיה שבע, אתה שותה הרבה, אתה נהיה רעב, ובליל הסדר צריכים להיות רעבים. לכן הרבה מותר לשתות יין, בערב ליל הסדר, בצהריים, בבוקר. מותר לשתות. למה? זה יגרור את אהבת המה, זה יקרוב אותך לאכול. כל השותה מתפקח ביינו שמידת קונו. קצת יין, עושה אותך חכם. הרבה יין, עושה אותך משוגע. דופק לך את השכל. יין, לשונו יללה. יין, כך הגמרא אומרת, ויביא יללה לעולם. לכן רבותיי, היין הוא דבר שנכנס יין יצא סוד. כן, רבותיי, שנכנס יין, אין יין אל התורה. כשנכנסת התורה לקרבו של האדם, מוציא סוד, מוציא את הסוד שבך. מגלה מי אתה באמת, מה הכישורים ומה המעלות שלך. לכן רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו, ייקח את עצמו לידיים ויקח את היום הזה. תדעו לכם, זה יום היחידי בשנה שהוא יום מחופש. היום הזה מחופש. זה יום שמחופש ליום של צחוק וקטעים. אבל מאחורי יום הזה מתחרבר רבותיי יום שהוא יותר גדול מיום הכיפורים. אתה יכול להגיע למדרגות עצומות ולהתקרבות גדולה לבורא יתברך. לכן שכל אחד ינצל את היום הזה, ויהי רצון שנזכה באמת שברא העולם כמו שעשה ניסים לאבותינו. והימים הם בזמן הזה, כי נעשים עמנו ניסים ונפלאות. ויראינו בקץ הפלאות, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן, חזקו ואמצו.